קונים בית? מזל וברכה. עכשיו אתם רק צריכים למצוא את המשכנתה הנכונה והמשתלמת ביותר עבורכם. מסובך? מסובך מאוד. בדיוק בשביל זה יש את משכנתה אובייקטיבית. חברת ייעוץ המשכנתאות המנוסה והגדולה בישראל, בעלת מערכת יעילה, בדוקה ואובייקטיבית. כן, כן, אובייקטיבית. למציאת משכנתה אופטימלית. פתרון קלאסי, לא? אז יאללה, נתחיל. בשלב ראשון, מתחילים לאסוף נתונים ולבדוק איפה אתם עומדים. בשביל זה יש את המחשבון של משכנתה אובייקטיבית. כלי פשוט גאוני, שמציבים בו את הנתונים הפיננסיים שלכם. הון עצמי, החזרים חודשיים, עלות הנכס ועוד כל מיני דברים. המחשבון מאבד את הכל ויראה לכם כמה אתם עומדים לשלם בסך הכל על המשכנתה. חברים, ברור לכם שבלי יועץ משכנתות מקצועי, ההחזר יצא יותר מכפול מהסכום שתיקחו. שלב שני, חוסכים כסף. קובעים פגישה ללא התחייבות עם היועץ של משכנתה אובייקטיבית, הוא יבחן לעומק את הצרכים שלכם ויתאים לכם באמצעות מערכת אופטימום שמריצה מעל 20 מיליון צירופים, מסלולי משכנתה בהתאמה מושלמת לפרופיל הפיננסי ולסגנון החיים שלכם. שלב שלישי, מכרז ריביות אובייקטיבי. אם עד היום התרוצצתם בין הבנקים כדי להשיג את הריבית הזולה ביותר, משכנתה אובייקטיבית פיתחה זירת ריביות מהפכנית, שחוסכת לכם את הריצות וגם הרבה מאוד כסף. בזירה יערך מכרז ריביות אינטרנטי בין הבנקים, שיאפשר להשיג את התנאים הטובים ביותר עבורכם. שלב רביעי, עכשיו נשאר רק למצוא את הביטוח הטוב ביותר עבורכם. אל תדאגו, גם לזה דואגים במשכנתה אובייקטיבית. באמצעות מערכת שמשווה בין כל חברות הביטוח, תוכלו לקבל את ההצעה הזולה ביותר בקלות ובמהירות. שלב חמישי, מתאמים לכם פגישה בסניף הבנק הקרוב לביתכם, הולכים לחתום. זהו, עכשיו אפשר לנשום לרווחה. סגרתם את המשכנתה. יופי של טעות קלאסית. כי במהלך תקופת המשכנתה, ריביות ותנאי השוק השתנו ויצוצו הזדמנויות פיננסיות להוזלת המשכנתה. בשביל זה פיתחנו את מערכת לייף, שתמשיך ללוות ולעקוב אחרי המשכנתה שלכם בכל רגע נתון לאורך כל שנות תשלום המשכנתה. כך שברגע שתהיה אופציה טובה יותר, יידעו אתכם ויעזרו לכם לשדרג את המשכנתה. הם יחסכו לכם את המאמץ, הדאגות ובעיקר כסף, הרבה כסף. משכנתה אובייקטיבית, מתחייבים לחיסכון. כוכבית 6151 משכנתה אובייקטיבית